מחר יתקיים ערב יום השואה, ובכיכר רבין בתל אביב יתקיים מיצג הנצחה של עמותת שם ונר. במסגרתו יונחו 1,000 נרות זיכרון בכיכר. היא לא פחדה להביע דעה. היא נאבקה למען אנשים. הוא אהב את המשחק. האוהדים הרים לו. היא שאפה להגיע לגדולה. הקהל נמס ממנה. את האנשים האלו שנספו בשואה אתם תזכרו, אבל מה עם כל השאר? חייהם של 6 מיליון אנשים נלקחו. בואו נדליק נר לזכרם ונזכור כל אחד ואחת מהם. כן, שלום לנורה סיפרמן. שלום. ספרי לנו קצת על העמותה ומה שעומד מאחוריה. העמותה היא קיימת כבר קרוב ל6 שנים. זו פעילות שאנחנו מקדמים מסורת של הנצחת הזיכרון לשואה לדורות הבאים. אלישע יעקבי לפני 6 שנים הגיעה למסקנה שאנחנו כל אירוע, כל תאריך שחשוב בלוח השנה היהודי, אנחנו מציינים בקרב המשפחה. ועוד של יום השואה, למעשה, אין שום אלמנט משפחתי. נכון, זה רק במרחב הציבורי. אז באידיאל מבחינתכם, איך הייתם רוצים שזה ייראה? אז הרעיון שלנו שכל ערב יום השואה, בכל בית ידליקו נר לזכר אדם, וגם החשיבות להתחבר לאדם. כי כשמדברים על 6 מיליון אנשים, לפעמים מאבדים את המשמעות שזה 6 מיליון אנשים. נפשות, כלומר, נפשות, אדם והסיפור אדם, חיים שלו. יש את החיים שלו, את השם שלו, והעבודן האמיתי זה החיים של האנשים האלה. וככל שאנחנו נתחבר, נבין מה היה, אין לי ספק שכולנו יודעים מה העובדן, אבל יש איזשהו אלמנט הרבה יותר משמעותי ויותר... שמזכירים ממש שם ממש. בשם, ואתם הולכים להדליק 1,000 נרות בכיכר רבין. מה היעד שלכם, על כמה שמות אתם עומדים כרגע? אנחנו כרגע עומדים על 100,000 שמות. זה שמות שאנשים, הציבור הרחב הכניס לאתר שלנו, האתר שלנו מאפשר להוסיף שמות. על סמך השמות האלה אנחנו מדפיסים תוויות, ואנחנו מזמינים כל הזמן את האנשים שיוסיפו עוד שמות. תני לנו באמת דוגמה לשם שנחשפתם אליו, לסיפור שלא הכרתם. אז הנה, למשל, יש את, את קייט לייכטר. סיפור נורא מעניין, אישה... אני רואה את השם כאן כן, על הנר. אישה מדהימה, פמיניסטית ברמות, היא קידמה שוויון שכר בין נשים לגברים, חקיקה, זה היה באוסטריה. עכשיו, זו אישה שבעצם לא, אף אחד לא מכיר אותה. אני נחשפתי אליה, ואפילו עד כדי כך שאין ערך בוויקיפדיה עליה, בעברית, אז בזכותה, פעם ראשונה שעשיתי בוויקיפדיה פעילות. ערך למישהי מדהים, כן, וגם לאה דויטש, אני רואה. לאה דויטש הייתה שחקנית מגיל 6 בקרואטיה, קראו לה שירלי טמפל מקרואטיה, ובצרפת כתבו עליה, ובגיל 16 נספתה. כן, כשלא נתנו לה להיכנס לתיאטרון יותר. לא נתנו לה אפילו... יש מישהו שמספר עליה, חבר ילדות, שסיפר שהיו רואים אותה יושבת מול התיאטרון, שפעם הייתה כוכבת, ועכשיו לא מאפשרים לה להיכנס. אז הסיפורים האלה, בדיוק כמו שאני ממש גיליתי, אז כל אחד מגלה את הסיפורים. לצערנו, אין מידע על כל אנשים. במעטים, רק מעטים זכו שיכתבו עליהם. כן, שינציחו את זכרם. אז באמת הצופים שרואים אותנו כרגע בבית ורוצים להצטרף לפרויקט, מה הם יכולים לעשות? קודם כל, להיכנס לאתר שלנו, שם ונר, כותבים בגוגל, מגיעים ישר לאתר שלנו, ואפשר להדפיס תווית מתוך המאגר, להוסיף, אנחנו מזמינים את כל הציבור להוסיף שמות למאגר, ואז לא רק על 100,000 שמות, אלא שנה הבאה נוכל להדליק עוד יותר שמות. אפשר באמת לראות את הנרות האלו מחר בכיכר רבין. בכיכר, כן. עכשיו, אנחנו גם השנה, אנחנו מצפים שכבר 1,000,000 נרות יודלקו. זאת אומרת, 800,000 נרות בשיתוף ותמיכה משרד החינוך, כל חשוב. התלמידים בבתי ספר מקבלים. הרבה מקומות, עשרות מקומות עבודה מחלקים נרות לעובדים שלהם. כן, יוזמה ברוכה. אנחנו כן. באמת, זה כבר מסורת שאפשר להגיד שכבר קיימת. כן. אנחנו רק מחזקים אותה. יוזמה ברוכה, נורה סיפרמן, תודה רבה לך. תודה לך.